העתקות ליניארי. לא, אתם רוצים תעתיק, או אני אומר, שבוע הבא יהיה מצגת. השיעור הבא. זה נמצא, זה נמצא פה. זה הכל כתוב. אוקיי. אוקיי. טוב. מה זה העתקה ליניארית? מה הרעיון של העתקה ליניארית? מהו הרעיון של העתקה ליניארית? רעיון מאוד פשוט. זה פונקציה. פונקציה בין מרחבים וקטוריים ששומרת על המבנה של מרחב וקטורי. זאת אומרת, הרעיון, פונקציה בין מרחבים וקטוריים ששומרת על המבנה, על התכונות של המרחבים. על התכונות של המרחבים. שוב אומר, הכל כתוב לכם, אתם לא חייבים. תקשיב. הגדרה. הגדרה. לא, אני... לאט לאט. יהיו נתונים... יהיו נתונים שני מרחבים וקטוריים. וקטוריים. U ו-V מעל השדה F. רגע, יהיו נתוני שני מרחבים וקטוריים מעל השדה F. העתקה, לא, תאי, T מ-U ל-V. תאי, T מ-U ל-V. פונקציה. נאמר, ש-T היא העתקה ליניארית אם מתקיימים התנאים הבאים. אחד, T של U1 ועוד U2 שווה ל... T של U1 ועוד T של U2 לכל U1, U2 ב-U. 2 T של Alpha U שווה ל-Alpha T של U עבור U שייך ל-U. ואלפא שייך ל-F. לא סגירות. לא סגירות. זה נקרא תנאי, אני קורא לזה, תנאי ליניאריות. טוב. הסבר. כן. U ב-U, כן.
אוקיי. ככה. יש לי שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה. כל זה משנה מאוד שצריך במקרה הזה שהשדה יהיה משותף. כן? שזה יהיה אותו שדה. זאת אומרת, זה לא יכול להיות לי במקום אחד או במקום שני C. זה להיות בשניהם מעל אותו שדה. עכשיו, יש לי פונקציה שאתם מכירים אותה מבדידה או מאינפי, פונקציה שמעתיקה איברים מ-U לאיברים ב-V. פונקציה כלשהי. אני טוען שאותה פונקציה תיקרא העתקה לינארית אם מתקיימים שני תנאים. עכשיו אני אכנס למשמעות של התנאים, אבל אני כבר רוצה להגיד, התנאים אולי נראים קצת מוכרים, אבל אני רוצה להדגיש שהם שונים בתכלית ממה שלמדנו במרחבים. למה? כי מה שלמדנו במרחבים, מה זה היה? מה שנקרא תאי סגירות. זאת אומרת שאם יהיה לי שני וקטורים במרחב, גם הסכום שלהם נמצא במרחב. וכפל בסקלר גם נמצא במרחב, נכון? בניגוד למה שקורה פה, שצריך להתקיים איזשהו תנאי שוויון, שאני עוד רגע אתייחס אליו. כלומר, במקרה שלנו, בתנאי לינאריות, צריך להתקיים איזשהו תנאי של שוויון. אז התנאי שונה לגמרי מאשר תנאי סגירות. תנאי סגירות זה תנאי על שייכות, ותנאי לינאריות זה תנאי על איזשהו שוויון בערכים. עכשיו בוא ניכנס למה אומרים התנאים האלה. התנאי הראשון מה אומר? בואו נקרא אותו לאט לאט. מה אומר TU1 ועוד U2? קח את U1 ואת U2, תחבר אותם A4. באיזה מרחב? תחבר אותם A4. ב-U. תחבר אותם ב-U, נכון? החיבור פה ב-U, למה? כי זה איברים ב-U, נכון? תחבר אותם ב-U ותעתיק ל-V, זה ערך אחד. זה ערך אחד. מה? רגע, שנייה. מצד שני, יהיה לי עוד אפשרות. מהי האפשרות? קודם להעתיק אותם ל-V, ואז לחבר אותם איפה? ב-V. אומר התנאי שלא אכפת לי על הסדר. לא אכפת לי האם אני קודם מחבר ב-U, ואז מעתיק ל-V, או שאני קודם מעתיק ל-V, ואחרי זה מחבר, התוצאה היא אותה תוצאה. זה בעצם מה שאומר תנאי לינאריות, שלא משנה לי, בעצם פעולת החיבור מתחלפת עם העתקה. זאת אומרת, לא משנה לי אם אני קודם מחבר ואז מעתיק, או קודם מעתיק ואחר כך מחבר. T של זה העברה לוי. כי ה-T זה הפונקציה שלי. תחשוב שפה היה כתוב F, אם אתה רוצה. ואנחנו משתמשים ב-T. אוקיי, זה היה תנאי ראשון. מה התנאי השני אומר? אותו דבר עם כפל בסקלר. הוא אומר בעצם מה? T של כפל בסקלר של וקטור ב-U יהיה שווה לקודם להעתיק ואחרי זה להכפיל. זאת אומרת, פה הכפל הוא ב-U ופה הכפל הוא ב-V. זאת אומרת, מבחינתי, העתקה, החיבור, הכפל ועד להעתיק, זה כמו קודם להעתיק ואחרי זה להכפיל. בסדר? אלה התנאים של העתקה לינארית. מה זה אומר לי? לכן אני אומר שזה בעצם שומר על התכונות של מרחבים. שבעצם אני יכול להחליף בין הסדר של העתקה לבין הפעולות של המרחב. זאת אומרת, לבצע במרחב ולהעתיק, או להעתיק ואז לבצע במרחב, התוצאות הן אותו דבר.
יש יותר מאחת. הלאה, דוגמאות. מה? מה אני בודד בהעתקה ליניארית, שאני צריך לעשות העתקה ליניארית על פונקציה מסוימת? כי לעתים יותר קל לך נגיד, אתה עובד בפולינומים, ויותר נוח לך לעבוד בכל וקטורים. אתה מעתיק מכאן לכאן. או אתה עושה... לדוגמה, סתם בשביל לסבר לך את האוזן, פונקציה שתופיע מתישהו בהמשך, זה פונקציה שאתה טוחן אותה כל הזמן באינפי. אינטגרל ונגזרת. של פולינומים, זה העתקה ליניארית. אינטגרל של פולינום, זה העתקה ליניארית. בין ממרחב הפולינומים למרחב הפולינומים. מה? למה אתה לא יודעים את זה באינפי? אתה מדוע את זה פה, אתם אומרים, אה? אז אני אומר, גזירה ואינטגרציה הם העתקות ליניאריות. באותו מרחב, בסדר.